פשוט הרבנים, האברכים היקרים, אנחנו היום יצא מאת השם ג' תמוז, יום הסתלקות הרבי, ביום הזה גם פרשת חוקת, יש גם צירוף שמיתת צדיקים מכפרת, כמו שמצאנו מרים ואהרון, אז גם הרבי ירד נגיד כמה דברים, נקודות, הנושא הזה. צריך לדעת שכל צדיק שבדור לקח, הקדוש ברוך הוא שתל אותם את הצדיקים לאורך כל הדורות, אנחנו צריכים לקחת דברים בהנהגות שלהם, מה שאפשר, כמובן זה ענקים וקשה להגיע, אבל לפחות בשתי נקודות אני רוצה לגעת בנקודות של הרבי, להגיד משהו קטן. דבר אחד, שמה שראיתי, על הגדלות התורנית שלו והגאונות שלו, בכלל אין מי שרוצה להסתכל בשיחות, העיון שלו ברש"י ודקדוקים וזה, ושיחות בלי ספור, תורה בלי ספור, אז אני לא מדבר. על שתי הנהגות קטנות אני כן רוצה לדבר. דבר אחד שראיתי, שהוא הקפיד מאוד במה שמעט שראינו, שלעולם לא הוציא דבר נקרא לזה, דבר לא הגון מפיו. עד כדי כך, שראיתי פעם שיחה שלו, הוא דיבר על התעוררות באיזה משהו, והוא כתב, והוא אמר, שיש איסור חמור בעניין של הוא קרא לזה חף רש תף. זה כרת. הוא לא רצה להוציא מהפה שלו, בהתחלה לא הבנתי. טוב, מה זה? מה התכוון חף רש תף? אחרי זה הבנתי שהוא התכוון למילה כרת, והוא לא אמר את המילה כרת. כי כרת זה דבר שלילי, זה דבר עונש חמור. אז הוא כתב לי, זה חף רש תף, חף. אז שאלתי את אחד מחסר, הוא אומר לי, כן, הרבי מאוד הקפיד לא לדבר דברים שאינם הגונים, לעולם לא להוציא דבר מפיו. מה שהגמרא בכתובות אומרת, שיודעים על מה, רש"י כותב, שחתן וכלה, הרי זה נבלות פה. מה תחשמע בכלל? זה דברים לא היה לדעת שהוא יגיד, אבל אלא גם לנקיות הפה. נקיות הלשון, אפילו עד כדי כך. אני לא יודע אם אנחנו נגיע לדרגות האלה. אבל לפחות אני חושב שבין תורה, בפרט שאדם שהוא שומר תורה ומצוות, זהר בלשונו. לא יודע בפרט שאתה ברחוב, אתם מסתכלים עליך, חושבים שכל מישהו יש לו כיפה וזה, הוא רב גדול, וזה, ואם אתה מדבר יותר הגונה, תראה איך הוא מדבר, לא יודע ככה. לא מותר, הוא חושב. אבל לך צריך להיזהר ללשון. הקדושה בפה שלו הייתה מבעילה. להיזהר, לא, אפילו יישמע מילה שיש לה גנאי. להיזהר, זה קדושת הפה. הכל כל יעקב. זה הרבי היה גם בדור שלנו. בדור שלנו, לא דורות, להיזהר בדבר הזה. מאוד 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 מאוד. עד כדי כך, שימו לב רבותיי, הסיפור הידוע, שהבבא סאלי, כן, שלח לו מכתב ואמרו לי ברקיע דשמיא, שלהתייעץ איתך, מה שאתה פוסק, מה שאתה מורה, מה? אני עושה. הוא התייעץ איתו אם לעזוב את הארץ ואיזה משהו, אני לא זוכר. עד כדי כמה החשיבו את הרבי מלובביץ' בשמיים. ואחד הדברים זה. דבר נקודה נוספת שאנחנו צריכים לשאוף אליה, לשאוף להגיע אליה, זה אהבת ישראל המיוחדת מאוד שהייתה לו. נקודה אחת, הוא כתב, ענה לאלפי מכתבים. כל מי ששלח לו מכתב, קיבל תשובה. אם זה ילדים, זה... אין. איפה לו זמן לכל זה? הידוע שהשם מקבל גם ציבור בשעות לא שעות, וגם לומד תורה ושיחות ועניינים, והיה עונה לכל אחד ואחד. וכל מי שהיה מגיע אליו, לא משנה מי הבן אדם, היה לו מאור פנים. מקבל דולר אז, כן? ומקבל ברכה. לא משנה מי זה. היה איזה סיפור שאיזה אחד, איזה יהודי שהמיר את דתו, מפורסם, התנצר. והגאון הזה, התכשיט הזה, כתב גם ספר על הנצרות. והוא בא הגיש את זה לרבי בפגישה, שעוברים כל אחד לקבל דולר ברכה, נותן לו, אומר, הוצאתי ספר והתנצר. איזה חוצפה. מה בדור שלנו אנחנו היינו עושים? בואו תחשבו, כן, מה שכתוב ששמאי היה עם אמת הבניין דחפו, תארו לכם. רבותיי, מי שיראה את זה יבעל. איך הוא דיבר איתו? אומר, יהודי לא יכול להמיר דתו. יהודי ישראל שחטא ישראל הוא. ומה שאתה עושה זה לא טוב. והכל בדרך, לא בצעקות, לא בכלום. אמר לי, לוקח לך את הספר כשלא יהודי אחר יחשל על ידך.
לכן אני לוקח את הספר. ואני מברך אותו שתחזור בתשובה וכך וכך. לקח לו את הספר. אחרי שהוא הלך, פתח את הפח, צ'ק, המשיך הלאה. מה? איפה זה עומד? זה נקודה שאנחנו צריכים לדעת אותה. כי כולם בנים של הקדוש ברוך הוא. נקודה נוספת, באותו עניין. יש אדם, שמע, אני בארבע אמותיי, לומד תורה, במקום שלי, מה אכפת לי? שימו לב. לא היה נקודה בעולם, כן? חוץ מהירח, שלא פתחו שם איזה בית חב"ד, נקודת אור. נקודה לרוח רוחנית יהודית, למי שגר שם, מי שנקלע לשם, לא משנה מה. שולח לפה, שולח לזה. זה מה שאתה דואג, כן, אני דואג לבנים של הקדוש ברוך הוא. שיהיה יהדות בעולם, שיהיה קידוש שם שמיים. זה לא רק לדאוג לעצמו. זה בכלל בגדר של כמו משה רבנו לדאוג לכל עם ישראל. וזה אני חושב נקודה שאנחנו צריכים לשאוף, לקחת מהצדיקים את הדבר הזה. לכן כל אחד ברוך השם פה לומד תורה וזה, צא מארבע אמותיך. תסתכל מה ביכולות שלך, בכישרונות שהקדוש ברוך הוא חנן אותך, כל אחד השם חנן אותו בכישרון מסוים, מה אתה יכול לעזור לבורא עולם? סוג של, במרכאות, לעזור, כן? שמגלגל את הזכות. אם זה לפתוח עוד ישיבה, עוד כולל, עוד שיעור תורה, או מקווה, אינני יודע. פשוט תסתכל, תחשוב, מה חסר? מה חסר לעם ישראל? מה חסר לבורא עולם, במרכאות, זה בגדר של לתקן עולם במלכות שדי. והיכולות שלך והכישורים שלך, תנסה לפעול. לא דורשים ממך על דבר שאתה לא יכול לעשות. וזה הרבי. אני חושב שהצדיק הזה לקח את הנקודה הזו, שלושה נקודות שאמרתי, זה את השלוש, בדבר הזה כל אחד יכול. אם לשמור את פיו, משתדל לשמור לשון נקיית, כמה שאפשר, עד כמה שאפשר. אני לא מדבר על דבר שקר, או על לשון הרע ורכילות, שזה לצערנו הרב, השם ירחם, שצריכים כולנו לעבוד על זה, אלא אפילו על דברים של שיחה נאה, שיחה נקייה. ודבר שני זה אהבת ישראל אמיתית. כל יהודי הוא יעלום, כל יהודי לנסות לשדל לקרב אותו, גם אם יש לו דעות, רחמנא ליצלן. אבל מה? לגרום שיהיה הערה של תורה במקום שאתה יכול להפיץ. זה אני חושב, היום זה יום פטורתו של הרבי, אז זכותו תגן עלינו, ואני מאמין וגם רואה שיש לו גם כוח לפעול עדיין בעולם הזה. גדולים, כוחם של צדיקים יותר מה? מתעתם בחייהם, ורואים את זה. נקודה נוספת. פטירת מרים הנביאה, על אותו יסוד. מרים הנביאה, כתוב, לא היה מים לעדה. למה לא היה מים? בגלל שמרים היא בעצם, זכותה היה באר המים, פסק המים, צייד שנפטרה, וקרה מה שקרה עם משה רבנו וכל למה בורא עולם הפסיק את המים בגלל מרים? היא נפטרה, הרי אחר כך המים חזר בזכות מה? בזכות משה ואהרון, נכון? ככה הגמרא אומרת בתענית. אז מה הבעיה? שמיד באותו רגע שנפטרה, באותו יום מה יצא? יהיה מים, זכות משה. למה זה קרה? למה הזמן הזה? אז הכלי יקר מביא, בגלל שלא הספידו אותה כראוי. ולמה לא הספידו אותה כראוי? כתוב שם, אומר כלי יקר, ויבכו את משה ואהרון. אבל לא נאמר ויבכו מה? את מרים. לא כתוב ויבכו את מרים. אז הספידו, אבל לא כראוי. ושימו לב נקודה שאני גם פה לוקח, רבותינו פרשה לוקחים מוסר, נקודה מאוד חשובה. לא הספיד, הרי אדם שלא מספיד כראוי, זה בא בפעמים שאתה לא מעריך אותו כראוי. זה חובה, כן, חזק וברוך, תודה רבה. דבר שאתה מעריך, אדם שאתה מעריך אותו כל כך, או את האישיות שלו, את העוצמה שלו, לא יודע את מה, אז אתה גם מספיד כראוי. פה בגלל שלא העריכו מספיק את מרים, לכן הקדוש ברוך הוא מה, אתם לא מעריכים? פסק להם את המים. אין מים. מה קשור למים? למה דווקא המים? שימו לב רבותיי, מרים הנביאה, כן, היא בעצם, נקרא לה את זה, יצרה את משה רבנו. מיום שרבנו התנבא עליו, נכון, אמרה לאבא שלה, אתה גזרת על פרעה גזר על הזכרים, אתה כבר נקבות, ואז נולד משה, ותצא זבחותו לידי מה יעשה לו, הולכת ועוקבת אחריו, שומרת עליו, שומרת על משה, שהוא העדיף לתת תורה לכל עם ישראל. ואז היא באה לבת פרעה, אני הולכת מנקת, ועוקבת אחריו ושומרת עליו. בעצם התעצמותו של משה רבנו למרים יש חלק גדול בזה.
כל מה שמשה רבנו כביכול, זה הרבה בזכות מרים. ואין תורה, תורה נמשלה למים, נכון? יוצא בעצם שכל התורה של משה רבנו שהפיץ לעם ישראל, הוא שייך גם למי? למרים. זה מה שרבי עקיבא אמר, ששלי ושלכם, שלה הוא. זאת אומרת עכשיו, שעם ישראל לא הספיד קראו את מרים, המים צריכים להיפסק. למה? תאריכו. לא הערכתם, נעשה לכם הכר עכשיו שתבינו, לא יודע שדבר שמגיע לו טוב, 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 שאתה מסיב כלו, לא מעריך את זה, שאתה פוסק לו את הברז, ואז הוא אומר, וואי, כמה שזה נצרה, עכשיו אתה מעריך. אז ככה גם לאותו עניין נמצא מרים הנביאה. מרים הנביאה, כשהוא סגר את הברז, כדי שנעריך אותה. מה זה אומר לנו, רבותיי? שימו לב, מרים היא בגדר של, כמו שאמרנו, יצירת משה רבנו. האישה, נשותנו, אמותינו, הם בגדר של מרים. היא בעצם מכשירה לך לחיות בעולמה של תורה הרבה הרבה בנקל. אם תתבוננו, יש מאמר של הכלי יקר בפרשת אמור, והוא מעריך בזה, אבל תשימו לב. תנא דבליהו כותב שנשותנו בעצם מה? מאירות את עינינו בתורה. איזה, מה היא יודעת? יודעת רש"י, יודעת תוספות, איזה מאירות עינינו? מה אתה מדבר? כל ההכשרה שאתה מקבל, אתה מגיע לבית, הבית מוכן, אוכל מוכן, כביסה מוכנה, אתה בא כמו נסיך, לובש את החולצה, מקופטה, יש גם תלונות. למה גייסת את זה קצת פה, עקום, למה זה, אתה אוכל מבושל, כמה תארכת האישה בערב שבת רק לעשות את האוכל? כמה שעות לחתוך בשר, סלטים, עניינים, כמה עבודה. אתה בא מהקידוש, כמו מלך, אוכל, עושה טובה שאומר תודה, אבל לפני זה זכית ללמוד, לפני, אם זה עכשיו שעון קיץ, בערב שבת, למה אתה הרבה שעות תורה לפני, אתה בא כמו מלך. בשבת אתה הולך שיעורי תורה, נתקעת עם הילדים, תארו לכם כל זה לא היה. איפה היית לומד? איפה היינו לומדים? מה, כל הזמן אתה אוכל סנדוויץ' עם פרוסה עם חומוס ושוקולד? או לקנות אוכל מוכן כל הכאילו, מה? אתה בא, הכל מוכן. מי שלא מוכן אז שיבדוק את הבית. אבל כעיקרון, תשמע, יש כאן בית מוכן, מוכשר, הכל פלא פלואים. איך אמר רבי חייא, דיינו נשמה, אתם מציעים אותנו מן החטא, גם אתה נהיה קדוש, גם קדושה, גם בגלל את הילדים. בוא עכשיו תהיה בייביסיטר. מה קורה רבותיי שהאישה בחדר לידה? איפה האברך? איפה הגיע לכולל? יש לו ילדים בבית לטפל, לקחת, הוא נעזר במה נעזר? בחמותו, באימו, נסה להסתאים לו, מה קורה? מה קורה רבותיי? הוא נתקע, אז אתה לא יכול ללמוד. זאת אומרת שכל התורה שלך, כל התורה שלנו, היא הרבה הרבה בזכות מי? בזכות מרים. במרכאות, זה גם אשתך. אשתך זה מרים. אז לכן רבותיי, למה ישראל פסקו להם הבאר? לא, הספידו אותה כראוי. אחרי שהיא נפטרה מרים, היא העריכו מה היה. להבדיל, אני אומר רבותיי, שאדם צריך לדעת להוקיר, במתות ובנחל הוקירו את נשותיכם, צריך להוקיר, גם לפי רבנו הארי, לכבד את האישה. כי בעצם אתה מכבד את התורה שלך, כי התורה שלך זה שלה. אני מאוד מקווה גם שהאישה צריכה גם להבין את זה, את המהות שלה. שזה עיקר השותפות שלה בזוגיות. זה התורה שהגבר לומד ורוכש לעולם הבא, והוא שותפה איתו. לכן רבותיי, זה עניין של בעירה של מרים שפסק, ועניין של להעריך את האישה, בזכות זה שאתה, אני יוצא לכולל, תודה רבה, בזכותך, שבאים הילדים, חולה, לא מגישה טוב, זה, אוכל, הכל, שאתה בא, אוכל, יאללה, כולל ערב, בלי עינה, כמו רבי עקיבא אתה. לכן צריך להוריך את זה. לפחות להגיד ששלי ושלכם שלה הוא. זה דבר, יסוד, נקודה, נושאת במה. דבר נוסף, אנחנו, ידוע לכם, אנחנו נצמדים לסמן וברדוק, ועל הפרשה, עניין של משה רבנו. משה רבנו היכה בסלע, נכון? ואז הקדוש ברוך הוא לא האמנתי להקדישני עיני ישראל, לכן לא ייכנס לארץ ישראל. מה העוון של משה רבנו? יש, הכלי יקר מביא בשם אברבנאל, עוד כמה מפרשים, 11 טעמים בעצם, מה הטעם, כל מפרש כתב את הטעם שלו בעצם, מה הטעות של משה כביכול, טעות. עשה דבר גם נותן את חלקו,
ושואל כמה שאלות יפות. הוא אומר, מה, גם אם הוא יקע בסלע, העונש כל כך חמור? שימו לב, הוא שואל, לא כתוב לא קיימתם את ציוויו. התביעה על משה רבנו לא הייתה, הוא לא קיים מה שהשם ציווה אותו. אלא למה הכית? למה יין לא הקדישני, למה יין לא האמנתם להקדישני? זה הבעיה. כלומר, הפעולה שהוא כביכול לא עשה כרצון השם, לכאורה, היא לא בתביעה פה. מה התביעה? התקלה שיצאה מזה. טוב, בסדר, תקלה, אנחנו בני אדם, גם משה רבנו, גם תגיד שהשם מדקדק עם צדיקים, קחו את השערה, בכל זאת. מה האבמינה של משה רבנו, מה המחשבה עלתה בדעתו לשנות מציווי השם? למה הוא שינה? מה הוראה לשנות? ולמה עונש ומה כל העניין הזה? אז הוא מסביר דבר כזה, רבותיי, שימו לב. דרך אחד לדעת, הוא כותב, אני אקרא את הלשון שלו, הוא כותב אותה, שימו לב. ידע אדם, כי תכלית כל הניסים והנפלאות היא רק לקדש שם שמיים למען יכירו כולם וישיבו אל לבבם, גדולתו ויכולתו יתברך והשגחתו הפרטית בכל אופן ומצב שיהיה. זה לשון זרנו ורדוק, זאת אומרת כל הניסים שקורה בעולם, לא דרך הטבע, זה בשביל מה רבותיי? לקדש שם שמיים ברבים. ואז ידעו שהקדוש ברוך הוא בעצם מה הוא כל יכול וכו'. זה התכלית. השם לא עושה סתם ניסים רבותיי. וואו איזה יופי, לא, אין מטרה, אין עניין בזה. השם נתן טבע. כל המטרה של הניסים שבורא עולם עושה, כמו שראינו ביציאת מצרים, לקדש שם שמיים ולהחדיר אמונה לעם ישראל בבורא עולם. עכשיו שימו לב מה קרה פה. ככה לפי אסון וברדוק. מביא מדרש. המדרש אומר שעם ישראל עכשיו, כמו שאמרנו לפני זה, מרים נפטרה, פסק הבאר, כמו שהסברנו, ואז עם ישראל בא ורוצה מים. ואז השם אומר לו, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כן, מה? קח את המטה, יש בזה גם מהלך, מה זה מטה? מטה שלו, מטה של הארון. ואם הוא צריך לדבר לסלע, אז למה הוא לקח את המטה? מה העניין לקחת אותו? את המטה. תשמע, ליופי, סתם. זה לא נעלה על זה הפעם, לא יודע מזמן. מכל מקום בוא ניכנס לעניין. בא משה רבנו, אומר הקדוש ברוך הוא, תוציא מים מן הסלע הזה ודיברת אל הסלע. אל תכה, רק תדבר. כי מדיבור רבותיי, לא יוצא בדרך כלל משהו. גם אלה שעושים כל מיני כישופים או אחיזת עיניים, יש פה איזה מעשה. יש דיבור, ואחרי זה אחר מה יש רבותיי? יש מעשה. כמו שראינו מי זה היה, אני זוכר, רבי בן דוסה, אני לא טועה, לא זוכר, שאותה מכשפת שרצה לקחת לו אפר מהרגליים. אמרה, תקחי, בכבוד, אין עוד מלבדו. זאת אומרת שהייתה צריכה לקחת משהו כדי לעשות עליו כישוף. אבל דיבור בעלמא הם לא יכולים. צריך איזה משהו לעשות. עכשיו פה משה רבנו הוא רק מדבר. לא מקב, לא כלום. אז אם הוא מדבר, אז בעצם מה? זה נס גדול. להוציא מהסלע הזה מים. אז המדרש אומר, שהיו בקרב עם ישראל, אמרו לו, משה רבנו יודע חוק הטבע. חוק הטבע להוציא מים מהסלע. בואו נראה אם יוצאים מסלע זה מים. הם הצביעו על סלע מסוים. ואז משה רבנו, לפי אסון וברדוק, אומר, רבותיי, שימו לב. הוא אומר, רגע, מה אני אעשה? לעם ישראל באותה, לא לכולו כמובן, היה חששות שמשה, האם הוא אמנם יצליח להוציא מים מהסלע הספציפי הזה. זה הטסט שלהם. זאת אומרת, אומר משה רבנו, הוא שומע את זה. אם במידה ואני לא יוציא מהסלע הזה, אז הם יגידו, מה הם יגידו? זאת אומרת שהם לא יכול להוציא מים מפה, מהסלע הזה. אז כן, יש פה איזה משהו, יהיה חילול השם. ככה חשב משה רבנו. הוא אומר, מה אני אעשה? אז יהיה חילול השם אם אני לא אשמע להם, להוציא. מצד שני, יש ציווי השם לעשות רצון השם. מה הציווי? תוציא מהסלע הזה, דיבר לסלע כמו שאני רציתי. אבל אם אני אעשה מה שהשם רצה, אז מה יהיה רבותיי? יהיה חילול השם. כי הם יגידו, הוציא מהסלע הזה, מזה הוא לא יכול להוציא כנראה. אז אם יישארו, אומר משה רבנו, ככה לפי אסון וברדוק, יישארו עם חששות בליבם על אמונת השם. שימו למה משה רבנו נאבק. מה אני עושה? אני שומע להם כדי שיהיה קידוש השם לשיטתי, והנה הוא הוציא למים, או שיהיה חלילה, אני אעשה מה שהשם רצה, ויצא מזה חילול השם.
לפי שיטתו שיהיה להם איזה חששות. זה רבותיי אומר הספק של משה רבנו היה. לא כי יש לו עניין חלילה לקיים את לא ציווי השם, ודאי שלא. שימו לב, כי כמו שאמרנו בתחילה, ידע משה רבנו מה תכלית הניסים, כדי מה לעשות רבותיי? לקדש שם שמיים, אז אני פה לא אקיש של שמיים. וכאן היה, אומר בדרגות של משה, היה מקום לטעות טעות קטנה של משה. אומר למה? רבותיי, מציווי השם לא נהיה חילול השם, נקודה. כל מה שהשם ציווה, לעולם לא יהיה חילול השם. אין מציאות כזו. הוא אומר, זה כמו להוציא שיצא מהאור חושך. הייתכן מאור יצא חושך? לא. ככה גם כל מה שהשם ציווה, לא ייתכן בחיים של חילול השם. אלא מה? הדמיון אצל האדם, שהוא חושב מה? שכן יצא מזה. אבל אתה טועה. ולמה הוא טועה? אמר רבי סימון בשם רבי שמעון לוי, ברגע שמשה הוציא מים מהסלע, כל הסלעים הוציאו מים, אפילו צרצור קטן הוציא מים. כל הסלעים הוציאו מים. וואי, לא רק סלע אחד. ואז בכלל מתי יימנה? כלומר, גם הסלע, אם הוא היה שומע לציווי השם יתברך, גם הסלע שהם רצו להוציא מים, מה? גם הם הוציאו מים. אז אנחנו מדבר על הסלע הזה, כל הסלעים, פתאום, וואי, מה זה? בדיבור? ככה יצא? ואז ממילא היה קידוש שם שמיים. אלא מה? האדם חושב שמעצם מה יהיה חילול השם על ידי מה שהוא יעשה. אבל זה לא נכון. כי אם השם ציווה, השם לקח בחשבון שמה שציוויתי מה? יהיה קידוש שם. לכן צריך לזרוק את השכל. אני רציתי להביא אסמכתא ראיה גם איך קוראים לו? לשיטת של יסלנו ורדוק, מאברהם אבינו. העקדה, רבותיי, מה היה בעקדה? כולם חושבים, לא כולם, חלקם חושבים, שבעצם, אני אגיד לכם, משה, אברהם אבינו צווה לעקד את בנו יחידו, עד שהוא הביא אותו לעולם, ונאמר בו, ביצחק אל חזרה, הבנו, מה, עכשיו אני אשחוט אותו, רחמים, זה סיפורים, אומר הזוהר, שקורא בשטחיות, זה לא ודאי הניסיון של משה רבנו. רבותיי, להבדיל 1000 עבדי הבדלות. היום מחבלים מוסרים את עצמם, את ילדיהם, מוכנים למות, חושבים שמחכים להם שם, מה שמחכה להם, גהנה גהנם, וחושבים שמחכה להם שם משהו. מוסרים את עצמם. אברהם אבינו, לא כל שכן. זה הניסיון של אברהם, למות על קידוש השם, או להרוג את בנו קידוש השם? ודאי שלא. אז מה הניסיון? רבותיי, הניסיון הוא כזה. אני, אברהם אבינו, 100 שנים כמעט אני נלחם על מה, לא העביר מה את ילדיהם למולך. ידוע היה אצלהם, היו מקריבים עבודה זרה, הילדים שלהם. ו100 שנה בו אברהם אבינו אומר, רבותיי, זה טעות, זה אבל, זה אבנים, זה שטויות, זה הכל. מה אתם מקריבים את הילדים שלכם? וכו' וכו' וכו'. פתאום עכשיו הוא מקבל ציווי שמה? הוא עצמו עושה את זה. מה אני אגיד לאנשים? אתה נלחמת בזה. כל השנים, הרי זה היה, נקרא לזה, גולת הכותרת שלך. ועכשיו אתה עושה, איך זה ייראה? יגידו, אז כנראה כל התורה שלו זה שקר. מזה פחד אברהם אבינו. רבותיי, זה הניסיון של אברהם אבינו היה. גם. אבל מה אני עושה? האם אני מקריב את הבן שלי וזורק את השכל? ויכול להיות שיצא מזה חילול השם. בדיוק כמו אצל משה רבנו. אבל, או שאני לא. אני לא אקריב כדי שלא ידברו אנשים ולא יגידו אנשים. בא רבותיי, אברהם אבינו, זה לא מעניין. אני לא עושה חשבונות לקדוש ברוך הוא. אני עושה מה שהשם ציווה אותי. לא שואל שאלות. זורק את השכל, אל תעשה חשבונות. כי ממצוות לא יוצא תקלות. אם את זה אני יודע במוח שלי, בשכל שלי. כי בשמירת שבת, דוגמה, לא יצא, אתה לא תפסיד כסף. מה, והוא רואה איזה משהו עכשיו, נשרף לו איזה רכב. רכב חדש, הוא לא הספיק לעשות ביטוח. כן? רכב לא יודע כמה, רכב הכי יקר בעולם. ולא הספיק. ונשרף במקום שאין סכנה, במקום כזה בודד בחולות, שם זה. מה עושה? לחבות אותו? כיבוי? זה רבונן, לא? זה רבנן, אם לא יוצא מזה גחלים. נכון שזה כן דאורייתא, החמירו. יש תשובה של הר"ן, אבל זה דרבנן, יש פה מיליונים, אין ביטוח. כל ניסיונות כאלה קלים. עזוב שאין פה קידוש השם, אבל אין פה שום דבר.
אבל מה אני אפסיד? ממצוות לא מפסידים. אני לא יכבה, ואני לא יודע איך אני ארוויח את הכסף, או איך. טובה ודאי שיהיה מזה. זה חשבון שאדם צריך לשים בשכל שלו. יותר מזה רבותיי, זה גם קשור לפרשה, התחלת הפרשה. אור החיים הקדוש, שאלה המפורסמת שלו. למה נאמר, לא נאמר, מה זה זאת חוקת התורה? פרה אדומה, זאת חוקת הפרה, שאלה מפורסמת. אחד התירוצים רבותיי. הפרה, אין לעשה, זה מצווה שנכון, איך כמה ורחוקה ממני, אין בה היגיון, לא מובן. לא. הרבה ניסו להבין, לא הבינו, עד היום לא מבינים. הסוד הזה התגלה למשה רבנו, ועקיבא, אבל לא יודעים. אבל תשימו לרבותיי, החוק הזה, זאת חוקת הפרה, חוקת התורה, תשתמש בחוקת הפרה לכל התורה כולה. כל מצווה ומצווה, אל תעשה חשבונות. כמו שפרה אדומה, אתה לא מבין ואתה עושה? כל מצווה, גם שהיא נראית שכלית, נראית מובנת, לא מתייחסים כי, אני מבין למה אני עושה. לא, זה לא מה שאתה מבין, זה לא באמת מה שאתה מבין. זה רק לסבר את האוזן שלך שתבין, יש בזה הרבה עניינים שאנחנו לא מבינים בכלל. אלא אני מקיים את התורה בלי חשבונות. ככה השם ציווה, ככה עושים. ורק מזה יצא מה? יהיה קידוש השם. לא יצויר עכשיו אדם מגיע, כן? מגיע נגיע עכשיו זה שר בכיר. מגיע לאיזה מדינה, אשר תהיה, ושם הראש ממשלה היא אישה. והיא מושטת לו יד. נעים מאוד. Nice to meet you. בסדר? מה עכשיו הוא עושה? וכל המצלמות וכל העולם. אבל זה אסור. אז מה הוא צריך לעשות רבותיי? אם אני לא יחגיעו, תראה את הדתיים, תראה, הרב הזה, לא, זה. אל תעשה חשבון, תפגע בישראל. היא תצביע באום נגדנו, כי פגעת בה, כל מיני קשקושים כאלה. נשמה, ממצוות לא קורה תקלות. יהיה רק קידוש השם, מחילה, אני לא יכול. היה כזה סיפור שפעם הגיע, היה פעם ראש ממשלת בריטניה, קראו לה מרגרט תאצ'ר, זה השם שלה, זה אני זוכר. קראו לה אשת הברזל, הייתי ילד. ואז הרב עובדיה זצ"ל, היה רב הראשי, כן? היה בנמל תעופה, קיבל אותה, היא הושיטה לו יד. אז הוא שומר, לא, עושה לה ככה. לא הושיט. כולם אומרים, מה? שמעון פרץ היה שם, רמי, לא יודע מי היה, אמרו לו, מה זה? היא אישה חשובה. חשובה או לא חשובה? התורה יותר חשובה. אם התורה אוסרת, מה? לא יחילו לשם, שום... זה קשקושים רבותיי. זה קשקושים. התורה, ברגע שהשם ציווה לא, אל תעשה חשבונות. בור העולם יודע, מזה לא יתקלות. אחר כך אתם מכבדים אותה. היה סיפור כזה שנה שעברה, נראה לי אותו עם זה. איזה זמרת לפני כמה שנים, עם ביידן, נכון? כולם יצאו, מה? היא לא לוחץ ידיים. היא החליטה להתחזק בדבר הזה. השם ישמור אותה, כל הכבוד. כולם, מה יצא מזה? שלח לה מכתב, חזק וברוך, הרבנית. כל הכבוד. לא יצא לו חילול ולא כלום. אדרבה. אז רבותיי, זה שאדם צריך לדעת. אני עושה נגד השכל שלי. אני עושה מה שהשם ציווה, כי מזה יצא רק דבר טוב. נסיים במשל מפורסם, חלק שלא יודעים ולא שמעו. אבל זה משל, נראה לי מביא אותו בן איש חיים, לא זוכר מאיפה, אבל הוא משל כל כך יפה לכל עניין שלנו. וזה נסיים. הוא כותב, היה מלך אחד. המלך הזה, היה לו עבד שלו, אומר, תשמע, יש לי שליחות שלך, אדם נאמן מאוד. הוא אומר, כן אדוני, מה אני צריך לעשות? אתה הולך למדינה פלונית, כן, אתה צריך לעשות שם איזה שליחות, תביא איזה משהו, אבל תקשיב טוב, כל מה שלא יהיה אשר יהיה, אתה לא מתערב עם המלך שם על כסף. לא משנה מה. ולא, קיבלתי, יאללה סע. מגיע למקום, מוסר את החבילה שצריך למסור, עושים סעודת אירוח, מקבלים אותו, ואז המלך בכבודו ומצוו אומר, רבותיי, יש לנו שליח נאמן למלך ידידי, מלך פלוני, מדינה אלמונית, כבוד הוא לנו, שטיח אדום, עשו לו כבוד מלכים. אומר, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אף על פי שהאורח שלנו היקר, יש לו גיבנת שכואבת לו מאוד, הוא אף על פי כן בא. והגיבנת הזו, אתם תראו מה עיקה, אתם יכולים לראות אם העיקה עליו, ואני מאוד מעריך שהוא בא עם הגיבנת. ההוא שומע,
איזה גיבנת, נוגע בגב. אין לי כלום, מה הוא מדבר? אומר לו, חילה, אין לי כלום. אומר לו, לא, יש לך. אומר לו, אין לי כלום, בוא תראה. תפסיק, נו, יש לך, אני מאוד מעריך את זה, תדע לך, מאוד מעריכים את זה שבאת עם הגיבנת הזו. אומר לו, אין לי כלום. מחילה, כבוד המלך. אמר לו, אני מוכן להתערב איתך על $10 מיליון שיש לך גיבנת. הוא אמר, $10 מיליון? רגע, באותו רגע הוא נזכר, מה הוא נזכר באותו רגע? רגע, המלך הוא אמר לי לא להתערב, אבל אני מרוויח פה 100%. ואתה יודע מה? אני מבטיח את $10 מיליון, למי אני נותן? למלך! שקל לא אליי, שקל, רק למלך. אומר לו, בוא נתערב. תוריד את החולצה. אורי אומר, טוב בחדר, לא, פה, לפני כולם. הוריד, התפשט, הוריד את החולצה, מסתכל, המלך, טעיתי באמת, תנו לו $10 מיליון. והמזוודה הייתה מוכנה. הוא מבסוט, הוא אומר, כמה המלך יברך אותי שאני חזרתי עם $10 מיליון. ואז הוא מגיע, הוא חוזר למדינה שלו, מגיע עם המזוודה, כולו מחייך. ואז המלך אומר לו, התערבת? אומר לו, לא, אבל התערבת? אומר לו, אבל הבאתי את זה למלך. אומר לו, חכם שכמוך. אני התערבתי איתו על $100 מיליון שאתה לא מתפשט. התפשטת $10 מיליון? רבותיי, מה יצא מפה? הוא חשב שהוא הרוויח מה? $10 מיליון. אבל בעצם מה הוא הפסיד? גרם למלך הפסד של $90 מיליון. לכן רבותיי, אנחנו חושבים שהמצוות שאנחנו עושים נעשה ככה לשם שמיים. יהיה מזה חילול השם, לא יפסיד. אתה טועה. תעשה מה שכתוב, אתה תרוויח לא $100 מיליון, אלא חיי נצח, ועל ידי מצוות יש רק קידוש השם, כמו שכתב הסבנו ורדוק, מתוך האור לעולם לא יוצא חושך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.